ואנחנו הופכים להיות עיר ירוקה, ולא סתם הסיסמה שלנו גדרה פנינת השפלה, כי אנחנו רואים את גדרה יותר ירוקה, יותר פורחת, ואנחנו מתחילים בעצם עם הילדים שלנו מהגנים, שמתחילים להסביר להורים מה זה מחזור, מה זה ירוק, מה כדאי לעשות, מה לא כדאי לעשות, וזה היתרון של גדרה. הלך שעשיתם בשנה ובשנים קודמות, יש פה ילדים משישה גנים שכולם מועמדים להסמכה כגן ירוק, וגן לוטם וגן ערבה כבר הוסמכו בשנים קודמות. בפעם הבאה שנעמוד פה, אז כולם יהיו גנים ירוקים. בגן שלנו החלטנו לבחור נושא של גן ירוק. כל שלושה ילדים בחרו פינה בגן וטיפחו אותה, כגון פינת הצפרות. הילדים דאגו להאכיל את הציפורים, להכין קינים מכל מיני חומרים מגוונים. משפחה אחרת בחרה להכין את פינת הקומפוסטר, והביאו, כמובן, זימנו את כל הילדים לאסוף את החומרים הנלווים. כיום, כל הילדים וההורים הם שותפים לתהליך גן ירוק, ואנחנו רואים את השמחת חיים שלהם. בנושא צמצום הנייר חולקו שאלונים ופרסומות, וכיום אנחנו מחכים לסקרים האחרונים לאיסוף, כדי לראות באמת גם את ההורים, עד כמה ההשפעה שלהם דרך הילדים, כמה הם יכולים להשפיע על ההורים, שגם בגן וגם בבית יהיה לנו גנים ובתים ירוקים. השנה אנחנו עוסקים הרבה בעניין של שימוש בחומרים, שימוש חוזר. כל הדפי ציור שלנו הם דפים שהם היו משומשים בהתחלה ואנחנו עכשיו מציירים עליהם. כל הגרוטאות בסדנה וכל העבודות של הילדים הם אך ורק מחומרים בשימוש חוזר. אנחנו נמצאים בתהליך של גן ירוק כבר כמעט 3 שנים. במהלך התהליך שיתפנו את ההורים ואת הילדים. אני רוצה לציין 2 תהליכים מדהימים, קהילתיים. אחד ממנו היה איסוף בגדים למען הקהילה במקום לזרוק אותם לפח. אספנו, תרמנו למען נזקקים, והתהליך השני דואג לזיהום האוויר. בימי שישי קבוע מגיעים לגן ברכיבה על אופניים או בהליכה רגלית, במטרה לחסוך בזיהום האוויר והשימוש בדלקים. שמחתי בשנה שעברה לגן ירוק. שוחחנו עם הילדים על צמצום בפסולת. הרמנו ערימה של פסולת שהם הביאו מהבית, כל מיני חומרים, פלסטיק, נייר, ולבסוף גם הגענו לזבל האורגני. קיבלנו מהמועצה קומפוסטר. הילדים מיינו עם זה שאריות של תפוזים, קליפות ביצים. והשנה בגינה שהקמנו, השתמשנו למעשה בדשן מהקומפוסט שיצרנו מהקומפוסטר. התחלנו מנקודת התחלה שלא אני ולא המשפחות ולא ילדים, היה לנו מושג מה זה אומר גן ירוק ומה אנחנו אמורים לעשות. לאט לאט בהדרגה, בשיתוף פעולה עם המועצה ועם יפעת שמדריכה אותנו, החלטנו להגדיר כמה יעדים, וכל שנה אנחנו מנסים לעמוד ביעדים, בשיתוף כמובן של ההורים ושל הילדים. והיום, לאט לאט לאט, אחרי 4 שנים, בתהליך מאוד מאוד ביתי, ניתן לראות עכשיו בגן תהליך מאוד פורה של אותן תוצאות, ממיינים פסולת. הילדים מיומנים בהכנת פסלים מפסולת. זה לא משהו שצריך לדבר עליו, זה משהו שהוא מובן מאליו.